ואחר כך תאכל את האוכל הטעים. אתה מבין? עכשיו, מה אני בא להגיד לך? החיים האלה זה צמצום. זה חוויה צמצום אחת גדולה. לא משנה מן השמאל, אתה בצרה כלשהי. אני מוכר את הצמצום הכי טוב. אתה מבין? אני גם מוכר לך צמצום. אבל הוא לפחות, יש לו תועלת, יש לו איזה פריבילגיות. אם כבר להתאמץ, אם כבר לסבול, לפחות לסבול בשביל משהו שיסגור לך את הסיפור. מה הצמצום שאתה מוכר? אתה רוצה להרוויח כסף בצורה אוטומטית, נכון? אני הולך שלושה צעדים קדימה, אני מביא לך עושר בצורה אוטומטית. זה הרבה עדיף, זה הרבה יותר טוב מזה. אני אומר לך דבר יותר טוב שאפילו לא יכפת לך אם אתה מאושר או לא. שזה לא יעניין אותך יותר בכלל אם אתה מאושר או לא, אתה מבין? אבל בשביל לקבל את זה, לא, זה יעניין אותך וגם לא, כאילו, בוא נגיד בתוכך, זה בכלל לא אכפת לך שום דבר בשום נושא בשום הקשר. גם לא אכפת לך צמצום? מה אמרתי? לא אכפת לך שום דבר, בשום נושא, בשום הקשר, בשום עניין, שום דבר. מה שאתה רוצה, לא תפסיק. זה כולל קיצוצים. לא יודע מה אתה מדבר, לא משנה לך. זה מפה, משם, משם, מפה, זה טוב, זה רע, זה לא. זה לא מהאחדות, גם הנפרדות, ואז אתה מתפקד בנפרדות, כאילו... אמרתי בתוכך, עכשיו. אבל, כדי להשיג את זה, עכשיו אתה צריך להתאמץ. במה להתאמץ? לפצח את הרגשות שלך. את החוויה שלך. אתה חווה, אם אני יושב כמתכנת, אני טוב לי מזה שאני בסוף היום יש לי כסף לזה ולזה, רע לי מזה שבמשך היום אני עושה ככה. אבל אם לעומת זאת אני אעבוד במקצוע אחר, אז במשך היום יהיה לי פרפילגת כזאת, אבל ככה וככה. ואם אני לבד, בראש שלך אתה לא קולט שזה אותו דבר. יש לך בראש ג'וק שאומר לך, אתה יודע, אם אתה בים, או אם אתה פה, או אם אתה שם, זה שונה. יש לך ג'וק הזה. תחשוב תכלס, מה זה שונה? זה תמונה וזה תמונה, מה זה שונה? תמונה, תמונה, מה זה שונה? זה רק תמונות במוח שלך. עכשיו, אבל אתה כל כך נעול על זה שזה שונה, שאתה כבר עכשיו נכנס לפחדים, רגע, אבל זה יהיה ככה, זה יהיה ככה, זה לא יודע מה לעשות, לא יודע מה... מה יש לדעת מה לעשות? זה אותו דבר בכלל. אתה מבין אותי? עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר... עכשיו, אתה אומר, אבל איך אני יכול להבין כזה דבר? איך אני יכול להבין כזה דבר? דרך אגב, שהיית ילד, תראו לך, מה אתה רוצה לעשות? כי מתכנת או זה? לא יודע, מה אכפת לי בכלל? שהיית ממש קטן, ממש ממש קטן. בוא נגיד, כשכמעט לא לך שכל. אבל היום יש לך שכל, אבל אתה לא באמת משתמש בו. אתה צריך לשבת, לפצח את המנגנון הרגשי של עצמך. יש לך שכל, תפצח איתו את המנגנון הרגשי. מה זאת אומרת לפצח את המנגנון הרגשי? זה אומר שכשאתה מרגיש משהו, אתה חייב להבין ב-100% למה אתה מרגיש את זה. אתה חייב להבין מה יש שם מאחורה. למה אני מרגיש רע? למה? למה אני מרגיש פה טוב ופה רע? חייב להבין את זה. חייב להבין, לא יודע מה. חייב להבין, אחד עוד תמיד. כי אם אתה לא מבין למה זה טוב וזה רע, אז אתה כמו על הברוח. אתה מבין, פעם אתה טוב, פעם רע, ואתה לפעמים מתאמץ, ופתאום אתה מרגיש רע. לפעמים אתה לא מתאמץ, ופתאום אתה מרגיש רע. מה, אז מה קורה? מה הסיפור? פעם אחת ולתמיד תבין מי בסוף מקבל את ההחלטה אם יהיה לי טוב או רע? הרצון. ומי מקבל את ההחלטה מה אני ארצה? פעם אחת להבין את זה, מה קורה שם. תבין, תבין את הסיפור, שאני מבשר לך את הבשורה הטובה. שאם תבין פעם אחת ולתמיד, שאתה אומר אני רוצה, אם תבין מה זה אומר, אז יהיה לך תמיד השקט הנפשי, כי אתה תראה שזה לא משנה שאתה רוצה, או לא רוצה. עכשיו, אז אתה יכול להתאמץ לעבוד, אבל אם כבר לעבוד, תעבוד בעבודה הנכונה. לך על, על השורש של הכל. מה אתה מבין? מבין. עכשיו, לך יש את המזל שקודם כל יש לך את השכל לחשוב על האופציה הזאת. אולי זה לא מזל, אולי זה שכל. אבל אני מגדיר את זה עכשיו כמזל. יש לך את המזל שיש לך את האופציה לחשוב על זה. יש לך גם את המזל שיש לך מישהו שגם יכול להסביר לך את הדרך לשם, כי יכול להיות שהיית חושב על זה לבד, אבל עכשיו טוב, ומה אני אבין, ואיך אני אבין, ואיך אני אשאל, ואיך אני יודע אם זה נכון, ואם אני נתקע במבוי סתום, ואיך אני אתקדם. ובמקרה יש לך... מה ההיפוך? ההיפוך, יש לך חוסר מזל, כי יכול להיות שאתה מישהו שיסביר לך מה לעשות, אתה פחות תסבול, ואז יקח לך יותר זמן להגיע. נכון, אבל מבחינה סטטיסטית, אלה שלא מכירים אותי לא יגיעו לשם יותר מהר. באופן סטטיסטי, מה שאני אומר, בלי שהייתי מכיר אותך. מה אתה אומר? גם מה שאתה אומר, השאלה אם אתה באמת חושב שהיית יודע להגיד את זה עכשיו, בלי שהיית פוגש אותי קודם. זה מה שאני אומר. בסדר, בסדר, זה תמיד סטטיסטי, אולי כן. לא משנה. אוקיי, מה אתה מבין? אני מבין שאני
שאני צריך לתת את ההשקעה שלי למקומות החשובים באמת. אתה צריך להתחיל לחשוב בגדול. כן, כל היתר זכר אותה. כאילו, מה זה משנה אם יהיה עסק אוטומטי? זה לא עסק אוטומטי, אבל זה יסבול בדיכאון מדימוי עצמי. זה היה נורא. יש מלא אנשים עשירים שהם בדיכאון. רוב. כן, אני רוצה באופן יחסי. לך על כל הקופה, תקשיב, אתה פחדן? מה? אני גם פחדן, זה לא פחדן. אוקיי. אבל בגדול אני אמיץ. תקשיב, אם אתה פחדן, בוא נגיד שאתה פחדן. אני רוצה להגיד לך, המציאות הזאת מאוד מפחידה. תשתמש בפחד שלך כדי להיכנע מראש בלי להילחם. כאילו, קח את שני הצדדים. או שאתה פחדן, או שתילחם עד הסוף. רק אל תעשה פה דאווינים. נגיד, עכשיו עומד מולך דוב. אבל אם אתה פחדן, תיכנע. לא יפגעו בך. או גם יפגעו בך זה עם כמה שפחות נזק בדרך. כאילו, תמות בכמה שפחות זמן. כאילו, זה... הוא פחד להצבן עליך שאתה... לא, כאילו, שישר יערוב אותך וזהו. כי אם אתה תילחם בו, אתה גם תחטוף את המכות וגם תמות. לכן, תשתמש בפחד שלך כדי להיכנע. או היפוך, אם אתה אמיץ, תלחם עד הסוף. לא אכפת לך משום דבר. מה אני מנסה לומר? אם אתה פחדן, הטיפ שלי אליך אומר, תקשיב, תעשה, מרים ידיים, מה שקורה לי קורה, לא מביא ידעתי יותר. זהו, סיימנו, אוקיי? מה, אני פחדן? המציאות אומרת לי ככה, אני אלחם, ואני אעשה אחרת, נכון? אז איפה עכשיו תעשה עד הסוף? תגיד, המציאות... תבין מה אני אומר? כאילו, אם אתה פחדן, תגיד, מציאות, מציאות, תקשיבי, מה שאת רוצה, מקובל עליי, לא מתווכח, לא אומר שום דבר, ואז תראה, וואלה. אם באמת תשתמש בפחד שלך כדי להיכנע, פשוט תיכנע יותר מהר. אבל אתה, ברגע שהמציאות גורמת לך להרגיש רע, נגיד מזה שאין לך כסף, מזה שאתה לבד, לא יודע מה, אז אם היית פחדן, היית אומר, נכנעתי, נכנעתי, לא מתלונן. אבל אתה לא פחדן, המציאות נותנת לך מכות, אתה אומר, אני אלחם בה. מה היא אמרה שאין לי? אני אלחם שיהיה לי. מה היא אמרה שיש לי איזה בעיה? אני אלחם שלא יהיה לי את הבעיה. אני אלחם, אני לא פחדן, אני אלחם במציאות. היא תעשה לי ככה, אני אעשה להפוך, נכון? מה לא נכון? אתה רעב, נגיד, זה תראה לך מזה, נכון? אתה נלחם במציאות. אז אתה נלחם, אתה אומר, לא, אני עכשיו אלך לאכול. לא, באופן יחסי, ברור באופן יחסי. אם הייתם לך עכשיו, אז אני אומר, תלחם עד הסוף. תלחם עד הסוף. מה זה אומר תלחם עד הסוף? מה זה אומר תלחם עד הסוף? תגיד כזה דבר. המציאות הטובה סלש רעה הזאת גורמת לי לכך ש-80% מהזמן סלש 50% מהזמן שיהיה לי רע. אני הולך ללחם בזה עכשיו בשורש. מי שאחראים טוב לי או רע לי, זה הרצון. אני עכשיו הולך ללחם בו. אני הולך לפצח את הסיפור הזה. ובסוף או שתיכנע, או שתנצח. אבל לא, אבל חבל לך, אתה סתם מתחרבש כל הזמן. כאילו, לך על כל הקופה, תגיד, אני עכשיו הולך להביא את עצמי למצב ש-24 שעות אני רוצה את מה שקורה. או שאני נכנע, ולא מתלונן יותר. אבל אתה גם מנסה להשיג את זה, ואתה גם כל מה נכנע. מה אתה מבין? מי רוצה להסביר לו? תסביר. אני אנסה. נראה לי. שבעצם לשבת על הגדר, אתה בעצם מפסיד משני הכיוונים. זאת אומרת, כאילו, בעצם לרצות לפצח את הקושי ואת הסבל ואת כל מה שעוברים בחיים. אבל כשאתה כאילו נוגע ולא נוגע, אז אתה... קיצור, אתה יוצא קרח גם כאן. כמו שאתה באמת ברס ביניהם או נכנס בעניין הזה של מה זה הסבל הזה, מה הרצון, מה... וחופר על זה עד שיוצא השם, או שלא, כמו שאני יודע. או שלא, או שלא, ואז אתה מוותר לגמרי, חלס. אני סובל, לא אכפת לי, אבל לא מלחם. אתה מגיע לאותו מקום מסוים. נכון, אבל רק אם תלך לקצה. כן. אני ממליץ לך לזרוק קובייה ולבחור את מה שיצא. תעשה, צד אחד תכתוב להילחם, צד שני להיכנע. תזרוק. אבל בגלל שאתה הולך לך את הסדרים עד הסוף. לא, לא, זה לא יצא לי טוב בזה. כן, לא. עכשיו אם תרצה אני יכול ללמד אותך איך להילחם כדי להיכנע, ואם תרצה אני יכול איך להיכנע בפני המלחמה. אני אגיד לך משהו. נו. אני הטקטיקה של להילחם עד הסוף ניסיתי. באמת? אז תיכנע. ועבד לך? גם הטקטיקה הזאת ניסיתי. גם להילחם ניסית וגם להיכנע ניסית? זאת אומרת, גם נלחמת ולא ניצחת, וגם נכנעת, ומה? אתה לא נכנעת אבל. זה היה
שהקדשתי 24 שעות. לא נכנע, הוא רוצה לנצח, זה שקר. לנסות לפענח ולפצח. עם איזה מקדחים? עם איתך... בוש. באמת, 24 שעות ישבת עם המחשבה, עם צורת מחשבה שלי לחשוב על משהו? ניסיתי, כן. ניסית? כן. ישבתי לחשוב האם אני קיים, האם... ישבתי, באמת ישבתי והקדשתי איזה המון מאוד מחשבה. ומה גילית? מה גילית? פילק, אני צריך עוד 24 שעות לשבת. עכשיו, ישבתי הרבה שעות, והרבה מחשבות, והרבה פה והרבה שעות, ולא עשיתי כלום חוץ מזה, במשך חודשיים. חודשיים רצוף, מהבוקר עד הערב לא עשית שום דבר חוץ מאשר לחשוב על שאלה אחת. אני חושב שרוב הזמן, הייתי עסוק בזה, במה אני מרגיש, כמה אני מרגיש, מה אני חווה, למה אני חווה. ניסיתי עם כלים שהיו לי. אוקיי. ולכתוב למה ככה ולמה ככה. לקחת דבר אחד ועד הסוף שלו הלכת? לא. כל מיני, כל מה שאוכל יצא. לא, לקחת דבר כרגע, ואז קפצת, נתוסע לנושא. ואז אף פעם לא סיימת שום דבר. כמו, למה התחלתי תואר ראשון בזה, עשיתי שלושה קורסים, ואז עברתי לנושא אחר, ואז עברתי לנושא אחר, ואז עברתי לנושא אחר, ואף פעם לא סיימתי תואר ראשון. זאת אומרת, גם אני כבר 20 שנה מסתובב פה. אני לומד כל כך הרבה, כדי שלא סיימתי תואר ראשון, כי אף אחד לא הלכת עד הסוף. טוב, אבל מצד שני הוא היה עקבי... לא, אני רוצה לראות, לשמוע ממנו שהוא 24 שעות ישב על נושא אחד. מחשבה אחת. לא. מחשבה אחת שאומרת לי ככה וככה. מחשב מחשבה אחת, אני תוך 3 דקות, אם זה מגיע לזה מפוי סטום. אז איך הגעת על 24 שעות? אמרת, 24 שעות ישבת. לא, כל השעות אני מחבש עם עצמי, אני מנסה לחשוב, מנסה לפתור, מנסה... איזה מחשבה מציקה לך, דוגמה? נגיד, מחשבה שאומרת, אם ככה וככה יהיה לי טוב, אם ככה וככה יהיה לי רע. ככה זה אמונה כלשהי. שאני לא יודע באיזה מסלול ללכת בחיים. אוקיי, ואתה חושב ש... ו? אתה חושב שלא לדעת באיזה מסלול ללכת זה רע. כן. ועכשיו אתה חייב לפצח את זה. אבל תקשיב, תהיה רציני. מה אני יכול לעשות? אני לא יכול להכריח אותך. אבל בעיקרון, תהיה רציני, תגיד, אני עכשיו, קום בבוקר, שים מטרה מול עיניים. אני הולך עכשיו לפצח את המחשבה הזאת. יש לך אמונה שאומרת, אם אני לא יודע מה אני רוצה מעצמי זה רע, אם אני יודע מה אני רוצה מעצמי זה טוב. זאת האמונה. כן. אבל אתה הולך לפצח אותה. אתה עוזב את העיסוקים, אתה עוזב הכל, אתה רעב, לך תאכל. בסדר? אין לך מה לאכול, אתה צריך לעבוד כדי לאכול, לך תעבוד כדי לאכול. אבל חוץ מזה, קח את החיים שלך, תקדיש אותם לפיצוח העניין. אתה חושב שהיית חולה סרטן, נגיד, או משהו שאתה לא רוצה להיות חולה, והיית עוזב את כל העיסוקים, זה היה אומר, אני חייב למצוא תרופה. אני חייב למציא את התרופה. לא יודע, אומרך, אם אתה לא ממציא את התרופה, אתה מת. אז היית הולך לומד, ואומר, טוב, לפחות בוא נמות תוך כדי ניסיון להציל את עצמי. אתה מבין? אבל זה לא מדויק כל כך, אבל... מה שאני אומר... מה היפוך של זה? של מה? שכן אמרתי ש... אין היפוך. ההיפוך הוא שזה טוב איך שזה עכשיו. שאפשר לשלב את זה עם... אבל זה לא עובד לך. אני אומר, ומה ההיפוך גם של זה? זה העניין, שעד עכשיו לא התעסקתי בכלום כמעט, חוץ מזה. ודווקא לאחרונה התחלתי לחשוב, אולי אני כן אתעסק בדברים אחרים, כדי שאני כן חושב, אני אחשוב על זה בצורה מרוכזת יותר. תקשיב, קח מטרה כלשהי בחיים שלך, ותכבוש אותה, ותהיה הכי טוב בעולם במטרה הזאת. אין לי מושג איזה מטרה הזאת. אבל תהיה הכי טוב בעולם האפשרי. מה זאת אומרת? נגיד תחליט שאתה רוצה להיות שף, בסדר? מה אמרתי? אני אהיה שף. מה אתה רוצה להיות? כלום. אוקיי, אז תהיה כלום הכי טוב בעולם. לא, אני מדבר מרצינות. לפני רגע אחד אמרת אולי לשלב את זה עם החיים. אתה רוצה כסף, נגיד. אתה עכשיו מתלבש על הנושא הזה, ואתה יוצא לדרך, אבל בתנאי אחד, שאתה הולך לפצח את השיטה של הכסף, אתה הולך להיות האיש העשיר ביותר בעולם, אבל כל כך עשיר, שלא יוכל אי פעם להיות מישהו עשיר יותר ממך. אתה מבין? ככה לך. עד הסוף, על כל הקופה תלך. לא חצי חצי. אני חושב ללכת על זה, זה לא מעניין אותי כל כך, כי אני... אז מה כן מעניין אותך? אז מה כן מעניין אותך? אז זהו, שאני לא יודע מה מעניין אותי, נכון? יפה. אז זה מה שאתה צריך לפצח. מה מעניין אותי? עד הסוף תלך. אני חייב לאחת ולתמיד למצוא מה מעניין אותך. הבנתי את הראש. מה הבנת?
שיהיה לי יותר קל, בעצם אתה בא למכל אותי. אני חושב שאתה בא למכל אותי. במקום שאני אתפזר בכל מיני דברים, אני אקח משהו אחד ואני אתייחס אליו ברצינות. עד הסוף. ועד הסוף פשוט. וככה אני יכול לפצח מטרות קטנות, וזה שיטה יותר יעילה. בדיוק, ואם אתה מחליט לעזוב אותו, אתה עוזב אותו. לא, כאילו אם אתה אומר, זה לא מעניין אותי יותר, אתה לא חוזר לזה אחר כך עוד פעם. בלב שלם. כן, כאילו, אבל איך קח דבר אחד ותפצח אותו עד הסוף? נגיד, מה אני רוצה מהחיים שלי? דוגמה, אתה חייב לפצח את זה. הבנתי. אני נגיד, ישבתי באיזה מצב מסוים, שהגעתי לאיזה מצב בעבר, שאמרתי לי, אני לא מוכן להמשיך להתאמץ בלי להבין למה אני מתאמץ. לא מקובל עליי. לא מקובל עליי. אמרתי, אם אני מת בכל מקרה בסוף, ושמע אני צריך להתאמץ כל כך הרבה. אתה מבין? אמרתי, אין, אני לא מעוניין, הם רוצים להתאמץ, שיתאמצו. אמרתי, כפור אלה, למה אני צריך להתאמץ? במקרה הכי גרוע, אני בין להיפגש עוד כמה עשרות שנים, מתאמן על הרמה, קסימום אני אגיע לשם קודם. אז משהו כזה, שאחד אני לא מוכן להתאמץ עכשיו, אמרתי, מה שאתה מוכרח, מוכרח, בסדר? אבל אמרתי, מעבר לזה, אני לא מוכן להתאמץ. זה עניין עקרוני. זאת אומרת, רגע, אבל תראה, אבל כולם מתאמצים, כולם עושים. שיעשו, אני לא מתאמץ. איך שאמרתי כזה דבר, פתאום קלטתי שגם הקיר לא מתאמץ, הוא עומד פה הרבה שנים ולא זל. אמרתי, וואלה, תראה, רוב העולם לא מתאמץ. יש קומץ קטן של בני אדם שמתאמץ. אבל רוב העולם לא מתאמץ. תרבות המערב לא מתאמצים, יש תרבות מזרחיות שגם לא מתאמצים. למרות שהם מתאמצים להשיג אולי משהו אחר. כן, אבל באופן יחסי, כן. אמרתי, אני לא מתאמץ עד שלא מבין למה אני מתאמץ. זה כמו בן אדם, עכשיו מה השורש, אני בן אדם הולך לעבוד בלי לדעת, בלי לדעת כמה כסף הוא מרוויח במשכורת. יש גם כאלה שהוא מתחיל לעבוד ואומר לו, נדבר על המשכורת אחר כך. אז בדרך כלל המשכורת אחר כך גם נראית ככה. אני לא בטוח שהוא יקבל את הכסף. תבין, לא, אני רוצה מראש לדעת בשביל מה אני מתאמץ. מה יצא לי מזה ש... כך, מה יצא לי מזה? אם בסוף אני באותו מצב כמו עכשיו, בשביל מה אני מתאמץ כל כך הרבה? מה אתה מבין? ש... בעניין של המאמץ, ש... בעניין של כל דבר, להבין אם מה שאתה עושה הוא תורם לך באמת. אם באמת שווה לך לעשות אותו. כי אם לא, אז מה לעשות אותו? כדי לסבול ממנו אולי. או כדי ליהנות מהעשייה עצמה. אבל אם אתה לא נהנה מהעשייה עצמה, ואתה עוד שובל מהעשייה עצמה, בשביל מה אתה מתאמץ? הרי נחמן אמר פעם, כשבן אדם לא מסתכל על התכלית, בשביל מה לא חיים, בשביל מה הוא בכלל צריך לחיות, מה זה נתן לו? נתנו כלום, סתם, חי. מה זה נתנו? מי אמר שזה צריך לתת לו? אולי הוא קישוט. כמו פרה באחו. אבל פרה באחו אפילו יותר טוב, כי לא מתלוננת, נגיד, כמו הבן אדם. כן, לפחות זה נראה ככה. טוב, מה אתה לוקח ממה שדיברנו? מיקוד. מיקוד ו... פרקטית, בוא תגיד פרקטית, מה אתה עושה עכשיו פרקטית? איזה מחשבה אתה חוקר אותה ואתה לא זז לשום נושא אחר חוץ ממנה? מבחינתי כל מפגש תבוא, תגיד, נדון באותו מחשבה מהמקום שאליו הגעת. אתה מבין מה אני אומר? כאילו באמת ככה זה ברצינות. אני הבנתי. אני צריך לחשוב איזה מחשבה בא לי... יפה, זה היה עצמו פרויקט. הנה, הבין. אני דבר שאני אעבוד על איזה מחשבה אני רוצה לחקור. אוקיי, בוא נדבר על זה עכשיו. איזה מחשבה כדאי לך לחקור? מה שהכי מציק לך? למשל, על העניין של... של מה אני רוצה לעשות בחיים. אוקיי. אבל אני חושב שזה פרויקט גדול מדי. אבל אם זה... אז מה אתה מציע? אתה רואה איזה לוזריות זאת? מה זה פרויקט גדול מדי? אז איך אתה רוצה להתקדם? אולי אני אצל מחשבה קטנה יותר. אבל זה לא מה שבאמת מציק לך. אין בה, קטנה יותר. אבל עד הסוף אתה צריך ללכת, בכל מקרה. אבל זה לא מה שמציק לך, אני לא מבין, אני לא מבין, אבל זה לא מה שמציק לך. אתה רוצה אבל משהו אחר בסוף. כבר נכנעת, עוד לא התחלת ללכת, כבר נכנעת, אמרת זה יהיה קשה מדי. מה קורה?